סימן ת' סעיף א', הנושא שנעסוק בו השיעור זה איזה בגד חייב בציצית מן התורה ואיזה בגד חייב בציצית רק מדרבנן. כתוב בשולחן ערוך שמדאורייתא חייבים בציצית רק בגד שעשוי מפשתן או מצמר של רחיילים. רק בגד שעשוי מפשתן או מצמר של רחיילים, רק הוא חייב בציצית מהתורה. צמר של רחיילים בדווקא. המשנה ברורה אומר שצמר של אילים זכרים גם הוא בכלל צמר של רחיילים, אבל צמר של גמלים, נוצה של עיזים, הדין הוא שהם לא חייבים בציצית מן התורה. מה הדין? אדם שלקח צמר של רחיילים או פשתן ועירב אותם משאר מינים שהחיוב שלהם הוא לא מן התורה, הוא רק מדרבנן, אז הדין הוא שהולכים אחרי הרוב. הולכים אחרי הרוב, אם הרוב הוא ממין כזה שחייב בציצית מן התורה או שחייב בציצית בכלל, הדין הוא שהחיוב של הבגד הזה הוא מדאורייתא. אבל אם הרוב הוא ממין כזה שפטור מציצית או פטור מציצית מהתורה, אז החיוב הוא רק מדרבנן בלבד. מה המקור לכך? מה המקור שמדאורייתא חייבים בציצית רק מצמר של רחיילים או מפשתן או מפשתים? אז כתוב במשנה ברורה שהמקור זה תונה דבי רבי שמואל. לומדים מן הגויים, כשם שלגבי נגויים התורה אומרת את המילה בגד, והתורה מפרטת שמה שהבגד הוא עשוי מפשתים או מצמר, אותו דבר בכל מקום שכתוב בגד, הדין הוא שהכוונה לפשתים או מצמר. אותו דבר לגבי ציצית, כתוב בגד, אז הבגד שלומדים אותו מנגויים, כשם שבנגויים בגד הכוונה לבגד שעשוי מפשתים או מצמר, אותו דבר גם כאן לגבי ציציס, בגד של התורה הוא בגד שעשוי מפשתים או מצמר. מה נפקי מיני? מה נפקי מיני אם החיוב של הבגד הוא מדאורייתא, או שהחיוב של הבגד הוא רק מדרבנן? הרי בכל מקרה, שאר הבגדים כולם, החיוב שלהם הוא מדרבנן. חוץ מבגד שעשוי מניילון, יש כאן נידון בהערה, האם בכלל הוא חייב בציצית או לא. אבל שאר סוגי הבגדים, גם אם לא עשוי מפשתים או מצמר, הדין הוא שהם חייבים, לא מדאורייתא, אלא מדרבנן. מה נפקי מיני אם החיוב שלהם הוא מדאורייתא מדרבנן? מביא המשנה ברורה שלוש נפקי מינס. נפקי מיני ראשונה, נפקי מיני פשוטה, ודאי שאדם חייב לקיים, ראוי שאדם יקיים את מצווה ציציס בדבר שהחיוב שלו מן התורה, על ידי זה הוא מהדר יותר במצווה. יש לו שתי אפשרויות, או לקיים את המצווה בדבר שהחיוב שלו מן התורה, או לקיים את המצווה בדבר בבגד כזה שהחיוב שלו מדרבנן, ודאי שעדיף שיהדר ויקיים את המצווה בבגד כזה שהחיוב שלו הוא מן התורה. נפקי מיני אחת. נפקי מיני שנייה, מה הדין? אדם שיש לו חוטי ציצית שהוא לא יודע אם הם כשרים או הם פסולים. אדם יש לו חוטי ציצית שהתביעה שלהם לא הייתה, הוא מסופק אם היא הייתה לשמוע או לא. אז אם החיוב של הבגד הוא מדאורייתא, ספק דאורייתא לחומרי, אסור לו להטיל באותו בגד שהחיוב שלו מדאורייתא ציצית, שהכשרות של הציצית נתונה בספק, אולי החוטים האלה פסולים, ספק דאורייתא לחומרי. אבל אם החיוב של הבגד בציציס הוא רק מדרבנן בלבד, מדרבנן, ספק דרבנן לכולי. נפקי מיני שלישית, מה הדין במוקוים כבויד הבריאויס? אדם יושב בבית הכנסת ויש סביבו אנשים, ופתאום נפסקה לו ציצית אחת, ציצית נפסקה לו, ציצית פסולה. וזה מוקוים כבויד הבריאויס גדול, אם הוא יוריד, אם הוא יבוא לבית הכנסת בלי תלית, זה יהיה לו בושה גדולה. אז שוב, אם החיוב של הציצית באותו בגד הוא חיוב מדאורייתא, אם החיוב מדאורייתא אין עצו ואין תבונו כנגד השם, דאורייתא דוחה את כבוד הבריאס. כבוד הבריאס לא עומד בפני קיום מצווה מדאורייתא, והוא צריך להתבייש אבל לא לעבור על דין דאורייתא. אבל אם החיוב של הציצית הוא רק מדרבנן בלבד, אם החיוב של אותו טלית הוא רק מדרבנן בלבד, בדרבנן אז אפשר להקל, דרבנן אפשר להקל במוקם כבוד הבריאס. בכל זאת, כך שיטת השולחן ערוך, מביא הרמ"א ש
הרמו אומר שהמנהג הוא וההלכה שכל סוגי הבגדים חייבים בציצית מדי אוי רייסה. אנחנו פוסקים כמו רובה, רובה שואל סתירה, מצד אחד כתוב לא יטיל בשטנס, צמר ופישטים, גדיל אם תעשה לכו, שמשמע מזה שהגדילים צריכים להיות רק מבגד, רק בבגד שעשוי מצמר ופישטים. מצד שני כתוב ציציס הקונוף, שצריך להיות ממין קונוף, וכל המינים כולם הם קשרים. אז יש פה סתירה. אז רובה אומר שתלוי, צמר ופישטים, חוטים מצמר ופישטים פותרים בין במינם, בין שלא במינם. ציציות משאר מינים פותרים רק במינם ולא שלא במינם על קולפונים, אבל גם שאר מינים גם הם חייבים בציצית מדאוי רייסה. וככה ההלכה. רק בכל זאת כתוב במשנה ברורה שירי שמיים יחמיר על עצמו ויהדר לקיים את מצווה ציציס בדבר שחיובו מדאוי רייסה. מובא כאן בשם רב מוישה, בשם האיגרוס מוישה, שבעיד נדריתך אדם יתבע גם על זה. כתוב שבעיד נדריתך אדם יתבע למה הוא לא עשה לעצמו, למה הוא לא עשה לעצמו בגד שחייב בציצית כדי להתחייב בציצית. בעיד נדריתך אומר האיגרוס מוישה, כך מובא כאן בהערה, שאדם יתבע גם למה הוא לא עשה בגד שהחיוב שלו מדאוי רייסה. אבל בכל זאת מובא כאן בשם הגוין, וכך נהג החזון איש, לעשות בדווקא ציצית משאר מינים. ולא מצמר ופשטים. אז למה? הסיבה לכך, כפי איך שמובא כאן בהערה, זה משום שהגוין רצה ללמד שגם ציציות משאר מינים חייבים בציצית. שגם ציציות, גם תליתות משאר מינים חייבים בציצית מדאוי רייסה. ובעקבות כך, גם החזון איש לבש תלית כזאת לא מצמר ופשטים, אלא משאר מינים, כדי להשמיע לנו בעקבות הגוין, כדי להשמיע שגם שאר מינים חייבים בציצית מדאוי רייסה. נקרא את הסעיף בפנים. אומר השולחן ערוך, אין חייב בציצית מן התורה, אלא בגד פשטים או של צמר רחילים. רק שני המינים האלה, פשטים או צמר רחילים, רק הם חייבים בציצית מן התורה. לומדים את זה מן הגויים. אבל בגדי שאר מינים חייבים, אין חייבים בציצית, אלא מדרבונון בלבד. אומר הרמו, ויש אוי מימדי כולו חייבים מדאוי רייסה, ואוכי אילחסה. אוכי אילחסה שכל המינים כולם חייבים מדאוי רייסה, אבל הרי שמיים יחמיר לעצמו להדר במצווה ציציס וללבוש ציצית, שהחיוב שלה הוא מדאוי רייסה.